שלום, uh, היום זה נושא ההרצאה שלי, הרצאה של חצי שעה. מה שמעניין לקחת מהשקף הזה, שמדובר במוצר שהיה קיים לפני שאני התחלתי לעבוד עליו, uh, וקראתי לו Legacy Product, והדבר השני שזה בעצם הרצאה על ביצועים, על איך לשפר ביצועים במוצר שהוא כבר קיים. Uh, קוראים לי גילי קמה, יש לי 20 שנה ניס, ניסיון בפיתוח, אני אוהבת מאוד טכנולוגיה ואנשים, ואני כיום מנהלת הפיתוח. בחברת בליץ מוטורס, חברה שמפתחת קטנועים חשמליים. הסיפור שלי מתחיל ב-2017. עברתי לדנמרק עם המשפחה שלי, התחלתי לעבוד בקמסטרופ, חברה מאוד מאוד דנית, הייתי אחד מהזרים הבודדים שמה. יש להם 1,400 עובדים והביזנס שלהם זה מיטרס. כשאני אומרת מיטרס, הכוונה זה לאותם מדי מים, חשמל, באירופה זה גם חימום שיש לכם בבתים, בודקים את הצריכה שלכם ובסוף החודש יודעים לחייב אתכם. והביזנס שלהם נהיה עוד יותר ספציפי, זה סמארט מיטרינג. איך לעשות את זה בלי שיהיה צורך באדם שיבוא אליכם לבית, יראה בדיוק בכמה השתמשתם כדי שיוכלו לחייב אתכם בסוף החודש. בשביל זה יש טכנולוגיה. אז ככה נראית המערכת. זאת אומרת, מצד אחד מימין אנחנו רואים בעצם את אותו מיטר, במקרה שלי עבדתי עם מדי מים, שמשדר כל הזמן בערף בצורה אלחוטית. יש איזו מרכזייה שמותקנת במקום מאוד מאוד גבוה, עם אנטנה מאוד מאוד גדולה. כדי שהיא תוכל לשמוע בעצם המון המון יחידות שמפוזרות, והיא שומעת אלפי יחידות שמפוזרות, והיא מפעילה בעצם את הלוגיקה שלה, היחידות הקצה משדרות כל הזמן, היא מפעילה איזה לוגיקה, ואז אחת לשעה, אחת לארבע שעות, אחת ליום, אורדת את המידע הזה ושולחת אותו בעצם לאיזה backend, בשביל שבסוף החודש יוכלו לחייב אתכם. וזה שעקב חשוב, כי הוא מראה לכם על מה אני עבדתי, אתם יכולים לנחש, בעצם עבדתי על ה ready concentrator, זו אותה, אותה מרכזייה ש... מקשיבה לאלפי יחידות קצה. אז המוצר עצמו, כמו שאמרתי, אני בעצם המוצר עצמו אוסף אה, מדידות אה, בוויירלס, עושה איזו לוגיקה ושולח אותם הלאה באמצעות אה, מודם אה, סלולרי או באמצעות אתרנט. במקור, המוצר אה, פותח לתמוך באלף יחידות קצה, הם לא, היו יותר מדי, אה, הם לא יותר מדי ראו את העתיד ולאלף יחידות קצה הוא עבד, על, אה, הוא עבד מעולה. אבל אז בשלב מסוים, השכונות גדלו, הערף משתפר, התקינו את על מקום יותר גבוה, שמעו יותר, ואז כבר בעצם הייתה, הייתה בעיה. ואז מישהו עשה איזה חישוב, אמר 7500, זה מספר פיזיקלי מעולה, ולפי החישובים של הערף זה אמור לתמוך. זה המספר שהם כתבו בברושורים שלהם. בפועל, ב, כשאותה יחידה מרכזית שמעה 5000 מיטרס, היא התרסקה, חטפה ריסט. ומה שהיינו רואים באתרים כאלה, ש היו מרכזיות, שברגע שיש, אה, עולה מ-reset, לאט לאט שומע יותר ויותר יחידות קצה, מגיע ל-5000, חוטף איזה reset, איזה בעיית זיכרון, לא ברור למה, מתחיל מ-0, מתחיל עוד פעם, אה, מתחיל לראות אה, יחידות, וכן הלאה וכן הלאה, הוא פשוט מנגן, כל הזמן אה, אה, נופל ועולה. אה, ואם שמו עוד יחידות באותו אזור, אז גם להם קרה בדיוק אותו דבר, בלי שהם דיברו ביניהם. פשוט כולם, הייתה שם, היה ערף מאוד טוב, אה, שמעו הרבה מאוד יחידות, אה, המערכת לא הצליחה להתמודד. עם יותר מ-5,000 יחידות. וצריך להבין בביזנס הזה, כשמידע הולך לאיבוד, זה אומר שאין ביזנס. כי כל הביזנס פה זה להבין בכמה, השתמה, בכמה מים השתמשתם בבית שלכם. ואם החברה לא מסוגלת להביא את זה, אז בעצם היא לא יכולה למכור, ויש גם קנסות כספיים על זה שהיא לא הביאה את הדאטה הזה. אז בואו נדבר קצת על הסטאק הטכנולוגי. אז מבחינת ה... זה היה לינוקס קרנל, יוקטו דיסטריביושן. מדובר ב-old image, no sources. למה זה חשוב? זאת אומרת שאי אפשר היה להשתמש בכל הגודיז ש... שיש בלינוקס, עוד פעם, הוא מאוד התפתח בשנים האחרונות, אבל אמרתי, זה היה ב-2017 וכבר אז היה מוצר של איזה אה, שבע שנים אחורה. אה, ואז זה בעצם, אה, זה מה שהיה, אי אפשר היה להכניס עוד כלים או משהו כזה. אה, מבחינת השפה, זה היה C++17, אבל בפועל זה נכתב בעצם ב... בתצורה של C++11 או משהו כזה. זאת אומרת, השפה עצמה, יכלת לקמפלת לקמפל, את זה ל-C++17, אבל בפועל הצורת כתיבה ואיך שהשתמשו בזה, זה משהו הרבה יותר קדום. ועוד דבר מעניין, שהיה שם קיוטי. קיוטי זה פרמבורק של אפליקציה שבעצם מתיישב על ה-Low-Level ונותן תחושה של I-Level. אתה מרגיש כאילו אתה כותב ב c sharp למרות שאתה כותב לי עם שמצד אחד זה מאוד טוב, כי זה מאוד... מזרז את הפיתוח, וגם אתה לא צריך להיות מומחה ל-Embeded כדי, כדי לכתוב אפליקציה, הכל כזה לוגיקה, המון דברים נעשים מאחורי הקלעים. מצד שני זה חיסרון, כי זה מועדה אותך לכתוב בניו, ואין לך באמת garbage collector. אז מה היו הבעיות? אז בעיה הראשונה שהייתה, זה כמו שסיפרתי קודם, שבאתרים גדולים, מעל 5000 מיטרס, הקופסה פשוט התרסתה לה, והתרסתה בצורה מחזורית כל הזמן, זה השתחזר מעולה, אבל זה השתחזר מעולה רק כשבאתרים מאוד מאוד גדולים. דבר שני, ראינו שגם מידע הולך לאיבוד כשיש בעיות תקשורת. אמרתי שהרי הקופסה הזאת היא בעצם שומעת בערף, שומעת המון יחידות קצה, ואז היא בעצם הורסת את זה ושולחת את זה הלאה, אבל בשביל זה היא צריכה כאילו נטוורק. ולפעמים כשלא היה נטוורק, מכל מיני סיבות, ראינו שעוד פעם, שלאורך כמה שעות, גם הקופסה מתרסתת, זה אומר שכל המידע בעצם הולך לאיבוד. וצריך להבין שכמובן הדבר הכי טוב בזה היה, ששום דבר מזה לא ישתחזר במשרד, כן? אני מניחה שכולכם מזדהים עם זה. <אח> במשרד הכל עבד מעולה. היה להם 300 יחידות מפוזרות, שזה עמוד, באמת, היו נדיבים, אבל ב-300 יחידות, תאמינו לי, זה עבד אחלה. לא הייתה שום בעיה. ואז אתה בעצם אומר, אוקיי, יש לי מוצר שעובד מעולה על השולחן, ועובד ממש לא טוב באתרים גדולים, ועובד ממש לא טוב אה, כשיש לי בעיות תקשורת. אה, והשאלה, מה, מה עושים עם זה? אז בעצם מה הייתה המטרה שלי? Uh, הבנתי שיש שם איזה בעיית זיכרון, והמטרה שלי הייתה לראות איך אני בעצם מצמצמת את העיבוד מידע ואיך אני יוצרת מוצר יציב. זאת אומרת, זה הכל, זה היה ביחד, זאת אומרת, המוצר שלי לא היה יציב, היו לריסטים, ואז המידע הלך לאיבוד. אז איך, איך אני הולכת לעשות את זה? אז דבר שאני מזכירה, זה היה מוצר שהוא, בשבילי היה מוצר חדש, לא הכרתי לא את, הביזνε, לא את הדומיין ולא את המוצר עצמו. אז דבר ראשון זה בכלל... להבין מה קורה שמה, מה הפלואים, מה הקלאסים, מה הטרדים, הלוגים, איך מדבקים את זה. בכלל להבין מי נגד מי. המוצר היה כל כך, למרות של אותם, זה מוצר אמיתי שיש לו, שיש לו אלפי התקנות בדנמרק ובאירופה, והוא תומך במיליון יחידות קצה. ועוד פעם, קראתי לו Legacy, כי אני אומרת, כבר אז הוא היה בערך בן שבע, והוא היה מוצר אמיתי שהכניס כסף, כסף לחברה. הוא היה מאוד מאוד לא פופולרי על ידי המתכנתים, כי בעצם כל הזמן הם קיבלו תלונות שהוא לא עושה את העבודה על נפילות, האריסטים השתחזרו, עד למצב שבאמת כל הקבוצה שפיתחה את זה בעצם עזבה את החברה, היה אחד או שניים שנשארו ופשוט עברו לצוותים אחרים. זאת אומרת, אף אחד לא הסכים להתעסק עם זה, וזהו, ואני הגעתי מבחוץ, אז לא הכרתי את ההיסטוריה, אמרו לי בואי תתעסקי, תראי מה את יכולה לעשות. ואז אחרי שאני עוד פעם קצת יותר מכירה את הקוד, אז המטרה הבאה שלי זה בעצם לשחזר את הריסטים, את הבעיות. כי אם אני לא יכולה לשחזר, אני לא יכולה לפתור. כאילו, יכול להיות לי מיליון תיאוריות למה זה קורה, אבל מכיוון שזה לא באמת אדיר, וזה לקוחות אמיתיים, אז אתה לא יכול לעשות כאילו המון ניסויים עם זה, אז אם אני לא יכולה לשחזר את זה על השולחן, אני לא יכולה לפתור. אז בעצם זו המטרה הראשונית שלי, להצליח לשחזר. וואנס הצלחתי לשחזר, מכאן הדרך אל התהילה ולפתרון זה כבר הרבה הרבה יותר קל. אז בואו נתחיל. אז התחלתי להסתכל על הקוד, וראיתי המון, המון, המון New ו-Delite. אני מגיעה בעולם של Embed, לא יודעת מפה עוד גם, אבל אתה, חושכות עיניך, אתה רואה המון New ו delete אתה אומר, לא, אסור לעשות, לא עושים הקצאות דינמיים ב-Embed, לא משנה מה, התהפך העולם שלוש פעמים, אתה לא עושה את זה, זה מוצר שאמור בעצם לעבוד לנצח, כן? הוא אף פעם לא אמור לחטוף ריסט. אבל אתה רואה את זה, ואתה אומר, אוקיי, אבל... עכשיו זה הגיוני שיש ריסטים, נכון? כי זה אומר שיש לי בטח memory leaks, וזה אומר שיש לי בטח memory fragmentation. אז אני אגיד בקצרה, אם יש פה כאלה קצת יותר צעירים, אז memory leaks זה שאני בעצם אה, לא משחררת את כל, לא עושה delete לכל מה שאני עושה לו new, ואז עכשיו הם מסתובבים כל מיני זיכרון שהולך לאיבוד. וממורי fragmentation זה שכל הזמן עושים הקצאות והחזרות, ומתישהו כל הזיכרון שלך נראה כמו גבינה שוויצרית, ונורא קשה בעצם למצוא בלוק שלם להקצאה הבאה. שזה מה שקורה כשה... מודם הביטי שלכם מתחיל, מתחיל לזייף, אתם מוצאים אותו מהחשמל, מחזירים אותו, memory fragmentation. אבל זה, זהו, וזה הסביר המון דברים. אז אמרתי, אוקיי, זה מסביר שאין לי מספיק זיכרון, וזה מס, מסביר למה הלוקציה שלי נכשלת, וזה אומר שאני נכנסת לנאל כי העניו שלי נכשל, ואני מקבלת ריסט שהוא לא שטתי לא, לא בו, ומשל, וזה ממש כמו בית ספר, ואני אומרת מעולה, אבל לא, לא כל כך. וזה לא נכון, זאת אומרת, כשאני אומרת לא נכון, אני לא אומרת שזה אף פעם לא נכון, התיאוריה שאמרתי פה, לפעמים היא נכונה, פשוט זה לא היה נכון במקרה שלי. זאת אומרת, אם אני חוזרת שקף אחד אחורה, אז השורה הזאת, שהיא שורה שנשמעת נורא נורא הגיונית, בדיוק הסברתי קודם למה היא כל כך הגיונית, היא לא נכונה המקרה שלי. זאת אומרת, היו לי memory x, אבל לא המון. לא זה מה שגרם לי להתרסקויות התקופות. וגם לא היה לי memory fragmentation, כי אני אזכיר לכם, אמרתי שבערך כל 20-30 דקות היה reset, אז כאילו memory fragmentation זה נחמד, אבל לוקח בדרך כלל כמה ימים לפחות, בדרך כלל שבועות, עד שזה קורה. אז אבל, אבל אלה היו ההנחות שלי שבאתי לפתור את הבעיה. אמרתי, טוב, מעולה, מצאתי את הבעיה שלי, נכון? יש לי המון new ו-delete. אז בואו בוא נראה איך... מה, מה פיתחתי בשביל לפתור את זה? אז פיתחתי שני כלים. הראשון זה לא סימולטור. אמרתי שהבעיה הכי גדולה שלי היא שבעצם זה לא משתחזר לי על השולחן. ועוד פעם, ובאתר אמיתי יש שם 5,000-6,000 יחידות, משתחזר, מתרסק כל פעם. אז בעצם מה שעשיתי זה בעצם פיתחתי סימולטור עומס. זאת אומרת, רציתי לגרום ליחידה שלי לחשוב שיש לה 5,000-6,000 יחידות קצה אה, לידה, ולראות איך היא מתנהגת, להבין את ההתנהגות. אז איך עשיתי את זה? אז בעצם על כל דאטה פריים אמרתי, היו, היו שם איזה 300 uh, מטר מפוזרים uh, uh, נמצאים לא רחוק ממני, בטווח קליטה של היחידה שפיתחתי, uh, במקום שבו פיתחתי את זה. Uh, ואז בעצם לקחתי כל דאטה פריים שקיבלתי, בעצם שכפלתי ל-10 עד 50 פריים, uh, אם תלוי לאיזה כמות בסופו של דבר רציתי, uh, רציתי להגיע. שיחקתי קצת בנתונים, שהנתונים יהיו דינמיים, שלא יהיה בדיוק אותו דבר, כי אחרת uh, יש שימוש בקאש ולא היינו רוצים. ובאמת uh, הצלחתי לגרום לקופסה להתרסק אצלי על השולחן. Uh, כששמלצתי בערך 6,000 uh, מיטרס, uh, אבל עשיתי את זה גם, כשהשתמשתי בארד קונפיגוריישן, למה הכוונה בארד קונפיגוריישן? זה שאני לא, אם הייתי מחכה לקונפיגורציה האמיתית, שזה אחת לשעה, אחת ליום, הייתי מתה בדרך, זה לוקח נצח. אנחנו ישראלים, אנחנו חסרי סבלנות, אני לפחות. ומה שעשיתי בעצם, אמרתי כל שתי דקות, כל שלוש דקות, כל ארבע דקות, העמסתי מאוד מאוד על המערכת, בצורה שאתם לא עובדים ככה בחיים האמיתיים, אבל רציתי לראות איפה הצוואר בוקבוק. בואו נראה איפה זה נשבר. Uh, בסופו של דבר הצלחתי להגיע שאני uh, מסמלצת על השולחן שלי uh, 12,000 יחידות והמערכת עובדת. עכשיו, זה לא דבר שקרה בצעד אחד, זאת אומרת, לא, פתרתי באג אחד, מעולה, עכשיו קפצתי מ-5,000 מערכת מתרסקת, או uh, 6,000, ל-12,000 מערכת עובדת סבבה. עשיתי uh, כל מיני uh, תיקונים ושיפורים, על חלקם אני אדבר בהרצאה הזאת. Uh, זה, זאת אומרת, מה שהגעתי בסוף, בסופו של דבר התחייבנו על תמיכה בעשרת אלפים יחידות קצה. האתרים האמיתיים שלנו, היה שם סדר גודל של 7,000-8,000, אז זה היה מספיק סלק בשבילם. ועצרתי ב-12,000, למרות שעוד פעם, בתיאוריה כנראה היה אפשר להמשיך יותר, אבל צריך בפיתוח גם לדעת מתי לעצור. והכלי השני שלי היה memory profiler. כי יוטום ראיתי שיש לי שם המון new ו-delate, והבנתי שזה משהו שקשור לזיכרון, נכון? יש resetים, וגם רואים את הזיכרון עולה. Uh, אבל לא ידעתי מה בדיוק, uh, מה בדיוק לא בסדר שם. ובעצם הכלי הזה עזר לי לקבל הבנה טובה בעצם לאיך מתנהג, כל הקצאות זיכרון אצלי במערכת מתנהגות. להזכיר לכם, לא אני כתבתי את המערכת, בעצם אני מסתכלת על מערכת, אין באמת דרך לדעת מה קורה שם. אף אחד לא מוציא לך לוג של עכשיו הקצאתי משהו. Uh, זאת אומרת, אתה, זה מסוג הדברים שאו שאתה בא ואתה מסתכל בכלי חיצוני, או שאתה כתבת ואז אתה יודע איך זה אמור להתנהג. איך עשיתי את זה? עשיתי את זה בעצם, עשיתי בעצם, בעצם עשיתי אוברלודינג לניו new ול-delate אופרטור. קודם אמרתי, היה לי המון המון ניו ו אז מה שעשיתי, אני בעצם החלפתי את הניו new Uh, הסטנדרטים, החלפתי אותם בגרסה שלי. בגרסה שלי, מה שעשיתי, אני בעצם הוספתי עוד ארבע בתים לכל הקצאה. זאת אומרת, משתמש ביקש ממני 100 בתים, אמרתי מעולה, הקצאתי לו 104 בתים, בארבע בתים הראשונים כתבתי את הגודל של ההקצאה, הלך ונתתי לו את הפוינטר, ארבע בתים אחרי התחלת ההקצאה, וכשהוא עשה, ורשמתי את זה בסטטיסטיקה, וכשהוא עשה delete, אמרתי, או, גם מצוין, הלכתי ארבע בתים אחורה, עשיתי קאסטינג, ראיתי מה הגודל של מה שאני משחררת, כי אחרת הרי אין לי שום דרך לדעת בדלית כמה אני שחררתי. כשאני עושה ניו <אח> אני יודעת כמה, כמה, כמה אני מקצה, כשאני עושה דלית אין לי מושג. ואז הלכתי ארבע בתים אחורה ובעצם שחררתי את הכל. זאת אומרת, בעצם הוספתי ארבע בתים לכל, לכל הלוקציה. איך זה עזר לי? מה, מה המוטיבציה? אז זה עזר לי למצוא בכלל את ה... את ההקצאה הכי גדולה שלי, בכלל מה אנחנו מדברים פה? עוד פה על 1K, עוד פה על 1M, עוד פה על 10M, עוד פעם, אחרת אין לי כאילו שום דרך לדעת את זה. אה, מדובר על מספר הקצאות לשנייה. למה זה מעניין? כי אם אני אקטין ואני אגיד, אוקיי, יש לי רק שתי הקצאות כל שנייה, אז אתם אומרים, אוקיי, זה לא הבעיה שלך, כאילו, זה רק שתי הקצאות, ה-CPU אמור לאכול בלי מלח, אבל אם אני אראה אלף הקצאות לשנייה, אז זה כבר סרט אחר לגמרי, אתה אומר איך המערכת בכלל חיה, נכון? עם כזאת כמות של הקצאות. ואתה יודע שאולי חלק מהבעיה זה כמות ההקצאות. זה עוזר להבין גדלים טיפיקליים של הקצאה. אתה רואה, אוקיי, למה זה מעניין אותי? כי אם הייתה לי תיאוריה של memory fragmentation, אז זה קורה שהגודל כל הזמן נושם. כל הזמן יש לי דברים גדולים, דברים קטנים, זה כל הזמן משתנה. אבל אם אני, אבל, אם אני מגלה תמיד שאני עושה רק 64 בתים, כל ההקצאות שלי הם רק 64 בתים, אז אתה אומר, אוקיי, אז הבעיה שלי זה כנראה לא memory fragmentation. Uh, כמובן זה עוזר למצוא uh, memory x, כי אתה, אתה, אתה כל הזמן רואה את המספרים שמוקצים ומשוחררים, אתה רואה את המספר, uh, את הגדלים, ואתה מצפה שתהיה איזה מחזוריות, זה מוצר שעובד לנצח. זאת אומרת, יכול להיות שהמחזוריות תהיה אחת לשעה או אחת לשעתיים, אני לא אומרת שהמחזוריות היא כל חמש דקות, אבל אנחנו מצפים שתהיה איזה מחזוריות, וזה יהיה תחום באיזו הקצאה מקסימלית, הקצאה מינימלית, תלוי כמה דאטה אנחנו uh, אוספים לגבי אותו, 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 אותו סטאפ. ואם אתה רואה את זה כל הזמן ככה, עולה לך, ככה, מתבדר לך למעלה, זאת אומרת שיש לך בעצם, שיש לך memory leaks. ועוד פעם, מה שעשיתי, זה בעצם אפשר לי ממש לתפוס עם break point את המקום שאתה אומר, אה, ah, יש איזה גודל של, לא יודעת מה, 1017, בוא נשים break point ונראה מי, מי קורא לזה ואיזה אובייקט זה בעצם. ואז כאילו אפשר לבוא ולחפש אותו, כי אחרת למצוא memory leaks זה מאוד קשה, כי אתה במערכת שלך רואה את מה שאתה כן משחרר. אתה לא רואה את כל המקומות שאתה לא משחרר אותם. Uh, והכי חשוב, זה נתן לי בעצם אפשרות לשים breakpoint uh, בהקצאה שנכשלה. זאת אומרת, הרבה פעם ההנחה שלי שכל הזה של ה-reset זה בעצם uh, של מספיק זיכרון ויש איזה news שנכשל שמה. וזה ממש מאפשר לשים conditional breakpoint ולהגיד, כשזה נעל, כשאתה רוצה להחזיר נעל, תעצור בבקשה. ואז אתה יכול להסתכל על ה סטייק ולראות מי, אני אגיד, הממזר שקרה לך. Uh, ואני אומרת, ולולי הכלי הזה, תחשבו מה המשמעות. מה, לעבור בכל מקום בקוד שלי, לשים ברייק פוינט ולבדוק אם שם אני, אני נעצרת? Uh, אז מבחינה הזאת זה מאוד הקל על החיים. Uh, היו לי הרבה, הרבה מאוד בעיות. Uh, חלק היו יותר גדולות, חלק היו יותר קטנות. אני אדבר על השתיים שהן היו יותר מעניינות. אז בעיה ראשונה, כמו שאמרתי לכם, ראיתי ש... שיש לי ריסטים וזה אפילו התרסק לי על השולחן, וכשיתרסק לי על השולחן, ראיתי שבעצם הבעיה זה שיש לי שני טרדים שמתחרים על המשאבים. יש לי טרד אחד שמנסה להקצות 5 מגה בייט בשביל להכין הודעה, לשלוח אותה החוצה, ואז יש לי טרד שני, שבעצם בזמן שהראשון מכין את ההודעה, לוקח לו זמן, מנסה גם להקצות, והטרד השני נופל. ולפעמים ראיתי את זה גם הפוך. זאת אומרת, הטרד השני בא להקצות ה... בא להקצות הודעה, מצליח, בא הטרד הראשון, מנסה להקצות, אה, לא מצליח. זאת אומרת, מי הראשון שהגיע תפס, אה, השני נכשל. אה, וזהו, ואז השאלה איך פותרים, איך, איך באתי ופתרתי. ומה שיפה פה זה שזה לא פתרון אחד, זה לא באתי ואמרתי, אה אוקיי, פתרתי, יאללה, ממשיכים הלאה. אני בעצם פתרתי וכל הזמן שיפרתי את הפתרון שלי. זאת אומרת... בהסתכלות באספקט קצת אחר. אז דבר ראשון, אמרתי, טוב, אז ה, באמת החולי הכי גדול פה, שזה יש לי בעצם שני טרדים, לא מספיק משאבים במערכת, הם עובדים בצורה אסינכרונית. אז דבר ראשון, ביטלתי את הסינכרוניות של שני הטרדים, הפכתי את המקום שני טרדים, מיזגתי אותם לטרד אחד. עכשיו יש לי טרד אחד, ששולח שני סוגי הודעות, רחמנא ליצלן, וזהו, ובאותו רגע בעצם לא יקרה עוד פעם המצב הזה, ששני טרדים, ש... ושמישהו מתחרה לי על המשאבים. עכשיו אני יודעת שאותם חמש מגה יצליחו להיות מוקצים. הדבר השני, אני בעצם שכתבתי, זה היה כתוב ב-QT, אמרתי, רוב התוכנה הייתה כאילו כתובה ב-QT, שזה סוג של עטיפה, וב-QT, צ'אר, אם מי שרוצה לנחש, צ'אר זה שני בתים, וב-C++, צ'אר זה בית אחד. ואז רק בלשכתב את אותה חתיכת קוד מ-QT ל-C++, כבר חתכתי את ה בחצי. זאת אומרת, במקום חמש מגה, שתיים וחצי מגה. רק, רק על השכתוב, שלא לדבר על החיסכון בזמן. כי בקיאותיות, במלאת כזאת שפה עילית, יש שם המון אה, הקצאות ושחרורים מאחורי הקלעים, הכל כזה נורא נורא דינמי ומגדיל. באמת, תחשבו על C-Sharp, זאת אומרת, זה מאוד תחושה של C-Sharp. אה, אז גם חסכתי מאוד משמעותית בזמן, וגם בעצם אה, הקטנתי משמעותית את הגודל. הדבר הנוסף שעשיתי, אני בעצם לקחתי, אה, היינו, היינו שולחים את זה עד אז בהודעה אחת גדולה, שהייתה פה בעצם פרופורציונית לכמה הודעות סך הכל שמענו. זאת אומרת, לכמה מיטר סך הכל אנחנו שומעים. זאת אומרת, אם אנחנו שומעים 5,000 מיטר, אז קיבלתי הודעה של, של 5 מגה, ואם היינו שומעים רק 1,000 מיטר, אז, אז הייתה לי הודעה של סדר גודל של 1 מגה. ואז באמת, באתרים קטנים, המערכת לא הייתה מתרסקת. כי סך הכל 2 מגה היה אפשר להקצות, אבל באתרים גדולים, כשניסו להקצות 10 מגה, זה נכשל. אז מה שעשיתי, אמרתי, טוב, אני לא רוצה להיות חשופה לזה שמחר פתאום יהיה לי אתר יותר גדול, ופתא... ושהכול כאילו מאוד, מאוד נושם, כן, סליחה, שהכול יותר נושם, ומה שעשיתי, בעצם אמרתי, טוב, עכשיו אני מגבילה, אני אומרת, כל הודעה עד אלף מיטר, אז מקסימום, אני פשוט אכין חמש הודעות ברצף ואני אשלח אותן. במקום לשלוח הודעה אחת, אני אשלח, אני אשלח חמש הודעות. איך זה עוזר לי? אני, עכשיו זה פתאום מגביל לי את הגודל המקסימלי של ההודעה שאני צריכה לשלוח. זאת אומרת, אם אני התחלתי ב-5 מגה, התח, אה, חילקתי אצל 2.5 מגה, כי שכתבתי את זה ל-C++, עכשיו בעצם חילקתי אצל הודעות קטנות, ועכשיו זה רק חצי מגה. זה הגודל המקסימלי עכשיו שאני צריכה לעשות לו הקצאה דינמית. ואז אחרי שאמרתי, אוקיי, חצי מגה, הקצאה דינמית, לא צריך, נשים בזיכרון, חצי מגה יש לי לתת. בעיה שנייה זה שאמרתי, אנחנו מכינים, אנחנו שומעים המון אה, יחידות קצה, מכינים את הדאטה אה, ושול, אה, ושולחים אותו לבקאנד, אה, אבל עד ששולחים אותו לבקאנד הוא בעצם מחכה ברם. ואתם שואלים מה הבעיה עם זה, זה נורא סטנדרטי שהוא מחכה ברם, נכון? כי זה מה שעושים הודעות אחרי שמכינים אותם. הבעיה עם זה, שאם פתאום אין לי תקשורת, אז הרם שלי מתחיל להתמלא. ועוד יותר גרוע מזה, שאם אין לי תקשורת, פתאום יש לי או reset. כי אין לי מספיק זיכרון, או סתם פאור פיילר, שזה גם יכול להיות, כאילו מחוברת לחשמל, יכול להיות שפעם יש באש פיילר, כל המידע הולך לאיבוד. ושוב חזרנו לבעיה הראשונית של הדאטה שלי הולך לאיבוד ואין לי שליטה על זה. אז איך פותרים את זה? אז הרעיון שהיה לי זה בעצם להגיד, אוקיי, אני מנתקת את הלוגיקה מהתקשורת, אוקיי? אין לי שליטה על התקשורת, ולפעמים באמת, אני אומרת, כל מי שעבד פה עם קופסאות שעושות נטוורק מכיר את זה, זה קורה אחת ל, אבל אין תקשורת מכל מיני סיבות שונות ומשונות. אז טרד אחד בעצם מתעסק בלוגיקה. כשמגיע הזמן המתאים, הוא יודע להכין את ההודעה. וזהו, ושוכח מזה, הוא שם את זה ב-Q. הטרד השני בעצם מסתכל על אותו Q, ובהתאם למצב התקשורת, שולח או לא שולח, וכשהוא שולח, הוא מוחק מה רק אם בעצם הוא קיבל אישור את, את, את אותו 200 ב-HTPS, אה, שהכול בסדר. מה החידוש פה? שה-Q בעצם יושב ב sd Card. היה שם אה, אה, SQLite, למי שמכיר, זה כזה Light Database, אה, משתמשים בכל מיני מקומות, אה, ובעצם ה-Q במקום שישב בזיכרון, יושב בדאטאבייס. למה זה טוב? זה טוב כי עכשיו הגבלתי בעצם את כמות הדאטה שאני יכולה לעבד. נגיד שאני שולחת את הדאטה, כל חצי שעה, אז כל חצי שעה, בלי קשר אם יש לי תקשורת או אין לי תקשורת, אמרתי, אני מפרידת אה, לוגיקה מתקשורת. אני שמה את זה בדאטה בייס, באותו רגע נגמר, הדאטה הזה כבר לא ילך לאיבוד, הוא יימחק מהדאטה בייס, רק אם הטראט שאחראי לשליחה יקבל אישור ש, שהוא הגיע ליעדו. אה, וזה בעצם מגביל לי את כמות הדאטה שאני יכולה לאבד, עדיין אני יכולה לאבד דאטה, זה לא שאני לא... זה, אבל אני מאוד מאוד צמצמתי את כמות הדאטה שאני יכולה לאבד. ואני בעצם בזה, אני הפסקתי להיות רגישה לתקשורת, בכלל, כבר לא אכפת לי. מבחינתי, תנו לי חצי שעה ביום של תקשורת, הכל בסוף יגיע ליעדו. אני כבר לא צריכה את ה-24-7, למרות שהיו פה המערכות בנויות שהן יהיו כאלה, אבל הפסקתי להיות, איבדתי בעצם כל רגישות לתקשורת ברמה של ימים, ברמה של חודש. החלתי להיות חודש לא מחוברת למערכת, ועדיין שום דבר לא היה הולך לאיבוד. אז אחרי שמונה חודשים, אז המוצר היה ללא ריסטים, והוא תמך בעשרת אלפים יחידות קצה, במקום מחמשת אלפים, אני מזכירה, זה היה תוכנה בלבד. אז מה קצת המוסר השכל מהסיפור, או מה לקחת הביתה? תמדדו הכל, אל תניחו כלום. כמו שראיתם, היו לי כל מיני מחשבות, הן לא היו נכונות, לא משנה כמה ניסיון יש לכם, תמדדו הכל. במקרה שלי, עוד פעם, כמה זמן לוקח להכין הודעה. Uh, כל ההתנהגות של הקצאת זיכרון, ה-CPU לוד, כמה ה-CPU שלכם, uh, כמה קשה לו או לא קשה לו. דבר שני, תעבדו עם סימולטור. לו לא, לא היה לי סימולטור עומס, לא הייתי יכולה לפתור כלום. כלומר, זו גם הסיבה שהם לא פתרו לפניי. אי אפשר לשחזר. איך אתה יכול לפתור בעיה שאתה לא יכול לשחזר? תעבדו עם סימולטורים, זה מאוד חזק, גם לממשקים וגם לעומס, וגם uh, לעשות אינג'קשן של אירועים. אתם לא צריכים לחכות לכל האירועי הקצה שיקרו לכם אצל הלקוחות. אתם יכולים לעשות את זה בבית. מאוד, מאוד יבשיל לכם את המוצר בשלבים מוקדמים שלו, במקום לעשות את הפינג פונג הזה עם לקוח אמיתי. דבר שלישי, תנתקו את התקשורת מהלוגיקה. אני רואה את זה כל הזמן. זה נכון גם בכניסה וגם ביציאה, אני אסביר. גם כשאתם מקבלים הודעות, כל מי שעובד עם קופסאות תקשורת או איכשהו רלוונטי, אל תתחילו להפעיל לוגיקה עד שכל ההודעה לא הגיעה. כי אחרת יש לכם המון מקרה קצה של איזה חלק מההודעה הגיע, ואיך אתם מתאוששים מזה שלא כל ההודעה הגיעה. כי הצד השני קיבל ריסט, לא אתם. ועדיין אתם צריכים איכשהו להתמודד עם זה. אז הדרך הכי קלה להתמודד עם זה, פשוט להפריד. לבוא ולהגיד, יש לי מישהו שבודק שקיבלתי הודעות מלאות, ואחרי שקיבלתי הודעות מלאות, אני מפעילה את הלוגיקה שלי. וזה נכון גם בכיוון ההפוך, לא בכיוון ההפוך, ביציאה. כשאתם מוציאים דברים, אל תקשרו את הלוגיקה שלכם לתקשורת. תקשורת זה דבר לא יציב, כל מי שעבד עם זה יודע, אין לכם שליטה על זה, ואתם מקבלים דברים שקורים רק פעם במיליון שנה, שזה עוד יותר גרוע להתמודד איתם, כי זה פשוט לא משתחזר. אני עוד פעם, השתמשתי ב-Q non volatile אני בטוחה שיש דרכים נוספות. דבר נוס, רביעי, תפשטו את התוכנה שלכם הרבה יותר, אמרו את זה הרבה לפניי, כן, אני חוזרת על עצמי, אבל זה חשוב. אני חוזרת, אבל זה חשוב. הרבה יותר קל לכתוב תוכנה מסובכת מתוכנה פשוטה, אוקיי? אז תשקיעו את השכל שלכם ואת האנרגיה ואת כל נקודות האינטליגנציה, ויש לכם הרבה, ולכתוב את זה פשוט. תהיו נכבדים לעצמכם בעתיד ולמי שיבוא אחריכם בעתיד. והדבר האחרון, לא פחות חשוב, תורידו את כמות הטרדים. הבאגים הכי הכי מסובכים קשורים במולטי טרדינג, בתופעות שקורות פעם במיליון שנה, שאתה לא מצליח לשחזר. אין לך דרך לתפוס, וזה עדיין קורה כמובן אצל הלקוח בסיטואציה הכי פחות נעימה. אני לא אומרת שלא צריך טרדים, צריך טרדים, צריך לדעת אבל לבחור אותם בחוכמה. לא לשים טרדים, לא חייבים. יש מקרים שחייבים, תשימו, אבל תמיד תשאלו את עצמכם, האם אני חייבת פה קונטקסט אחר לרוץ בו. זאת אומרת, אני יכולה להגיד, אני רוצה את זה בניימספייס אחר, ואני רוצה את זה בקלאס אחר. יש לי כל מיני, השפה נותנת לנו הרבה דברים להפריד במודול אחר. תשאלו האם אני באמת צריכה שזה ירוץ בקונטקסט אחר, אוקיי? זה לא יותר מסודר כי זה רץ בקונטקסט אחר. אז זהו, זה הסיכום. תמדדו הכל, תעבדו עם סימולטור, תנתקו תקשורת מלוגיקה, תעשו את זה פשוט ותצמצמו את כמות הטרדים. אה, זה שקף בונוס של, אה, של משהו שעובד אה, על איך לעשות את ה-Memory Profiler, זאת אומרת איך עושים את ה-overloading. איך עושים את האוברלודינג, אבל עוד פעם זה יעלה גם בשקפים, תוכלו לראות את זה אחר כך, מי שיעניין. אז זהו, זה הייתי אני. אז זהו, אם זה יש שאלות, אני אשמח לענות. כן. אוקיי. בבקשה. אז אני, אני עוד פעם לא, כן, לא הכנסתי את זה להרצאה, כי היא פשוט עוד פעם מקוצר הזמן. בעיקרון היה להם טסטים ידניים שהם עשו, היה מסמך של איזה 70 עמודים. אני אישית, ולקח להם חצי שנה לשחרר את ה... הם עבדו שנתיים על הגרסה לפניי, וחצי שנה הם רק, שלושה אנשים עשו טסטים ידניים. אמרתי על גופתי המתה, אני עושה טסטים ידניים חצי שנה, אפילו הרבה פחות מזה. מה שאני עשיתי, עוד פעם, מה שאני עשיתי, עשיתי בעצם... עבדתי עם הסימולטור עומס, עשיתי מוניטורינג, גם, לא דיברתי על זה פה, אבל עשיתי בעצם מוניטורינג של באמת למצוא את כל השגיאות. בשלב מסוים חיברו אליי צוות של אנשים שבעצם כתבתי, שכתבתי את המסמך שלהם של בדיקות ידניות לבדיקות אוטומטיות, אז אני הובלתי את זה טכנולוגית, הם עשו את העבודה עצמה. ועוד פעם, הגעתי למצב שבוא נגיד שעוד פעם, כל הטסטים רצו, זה היה ברמה של כמה שעות, כל הטסטים רצים 24-7. שחרור גרסה כל חודשיים שלוש. זאת אומרת, גרסה ראשונה לקח לי שמונה חודשים, אחר כך כל גרסה לקחה חודשיים שלוש, עבדתי על המוצר מקצה לקצה שנתיים, אמרתי שמונה חודשים ראשונים עבדתי בעצם לבד, אמרתי, זה היה מוצר שמתכנתים לא הסכימו לגעת בו עם מקל, אז עוד פעם, בתמורה זכיתי בהמון חופש אמנותי. שלא היה קורה אחרת. אחרי שמונה חודשים הם הבינו שזה עובד ופשוט הצטרפו אליי, לא יודעת, משהו כמו, הצטרפו אליי כאילו שמונה, שבעה אנשים, ואז כאילו גם מוניטורינג אוטומטי, כל מיני דברים שאני פשוט התחלתי בתור פיילוט ולקחנו את זה הלאה ל, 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 לרמה יותר גבוהה מבחינה טכנולוגית. עוד משהו? שאלות? יש משהו? ש... כן. כן, כשניסיתי, כשגם אותם, היה לי את הבעיית זיכרון, אבל לדוגמה, הייתה לי הודעה שהייתי אמורה לשלוח אותה כל שתי דקות, אבל הזמן של ההכנה של ההודעה היה כמעט שתי דקות. ואז זה קצת בסתירה, ואז כאילו בהגדרה, זה, זה לא יכול לעבוד. זאת אומרת, אם לוקח לך שתי דקות להכין הודעה שאתה צריך לשלוח כל שתי דקות, המערכת מתרסקת. עכשיו, הכל אצלם מאוד פרופורציוני לכמה מיטר זרועים, ואז בעצם ב... כשאתה במשרד, הכל מתנהג מעולה, אבל ב ב בחיים האמיתיים, אה, קצת פחות. אה, וזה אחד מהדברים. עכשיו, עוד פעם, מאוד מאוד קיצרתי את הזמן וזה שעשיתי את זה, שבמקום להשתמש בקיוטי, שזה כזה איי-לבל, כתבתי את זה ב-C++, הורדתי את זה, אפילו נגיד, רחמנא ליצלן, חלק, חלק ממה שהיה כתוב שם היה כתוב ב-C, פשוט מבחינת זה... אה, Uh, עשיתי כל הזמן מדידות, והמטרה היה לעשות את המינימום זמן. אני אומרת, מרמה של קרוב לשתי דקות, זה בסוף ירד ל-40 שניות, שזה משמעותי, ש כן, שזה מאוד משמעותי. זאת אומרת, uh, אם לא, לוק... וזו הסיבה שאני אומרת גם למדוד. כאילו, אתה לא מרגיש בכלל כמה זמן לוקח לך להכין הודעה. לא כאילו, משנה מה אתה חושב על זה. עד שאתה לא מודד, אין לך מושג. אתה עושה לופ כל 100 מילי, כמה זמן לוקח לעשות לך את התוכן של הלופ. אם לוקח לך 20 מילי, מעולה, אבל אם לוקח לך 150 מילי, אז יש לך כאן בעיית דיזיין. עכשיו, אתה לא מודד? אין לך שום דרך לדעת את זה. זהו, עוד שאלות? כן. אז רגע, אמרת שהם השתמשו ב-QT, אבל אני יודעת ש-QT זה בדרך ל-UI. משתמשים בזה גם ל-UI במקומות, נגיד, לפייתון, בתור, כי זה נותן גם UI טוב. אז כאילו השתמשו בפרמבורק של QT, אבל... של QT היא הרבה דברים, היא גם יושבת על פלטפורמות, כאילו, כמו פייתון, היא יושבת גם על C. לצרכים אחרים. עכשיו עוד פעם, צריך לזכור שהמוצר, או כאילו קצת יצא יצאתי משמיצה, אבל אה, צריך לזכור שהמוצר הזה תוכנן במקור לפחות מאלף יחידות. זאת אומרת, זה שהוא תמך, הגיע לארבעת אלפים, שהדיזיין המקורי שלו היה, הוא עבד טוב בדיזיין המקורי שלו. הבעיה זה שכמו כל דבר בהנדסה, זה עובד, ופשוט עושים סטרצ'יק, ואומרים, אה, רעיון מעולה, בואו נעשה... זה אותו דבר, נכון? אז עוד אה, פעם, זה יתאים לצרכים שלהם. המקוריים פחות התאים לצרכים אחר כך. טוב, תודה רבה. אתם מוזמנים לבוא לדבר איתי.